שלום. תרשו לי להחזיר אתכם אחורה לשנת 2003, כנס הרצליה. ראש הממשלה שרון מכריז על תוכנית ההתנתקות מגוש קטיף וצפון השומרון. בהסדר עתידי, ישראל לא תישאר בכל המקומות בהם אנו נמצאים היום. המאבק על גוש קטיף יוצא לדרך. אחד משיאי המאבק הוא משאל מתפקדי הליכוד. החלטתי לקיים משאל בקרב כלל חברי הליכוד שהתבקשו להכריע בעד התוכנית שאציג או נגדה. אנשי גוש קטיף מסתערים על השטח, עוברים מבית לבית בניסיון לשכנע את מתפקדי הליכוד להצביע נגד תוכניתו של ראש הממשלה. כנגד כל הסיכויים הם מצליחים, ובגדול. רוב מתפקדי הליכוד אומרים לראש הממשלה לא. לא לפינוי יישובי גוש קטיף. שמחת הניצחון במשאל המתפקדים מעולה בעצב עמוק. באותו יום נרצחות בגוש קטיף טלי חטואל ובנותיה, הילה, הדר, רוני ומרב. עם כל הצער הגדול, אנשי גוש קטיף לא אומרים נואש ותולים תקווה בהכרעת מתפקדי הליכוד. אבל ראש הממשלה הוא בשלו. ההתנתקות יצאה לדרך. הממשלה החליטה היום שעד סוף 2005 ישראל מתכוונת לצאת מרצועת עזה ומארבעה יישובים בשומרון. שני פיגועים קשים בהם נהרגים 11 חיילי צה"ל בזייתון ובציר פילדלפי לא מוסיפים אהדה למאבק תושבי גוש קטיף, וגם לא יציאת צה"ל למבצע קשת בענן ברצועת עזה. על זאת תעיד הפגנת שמאל גדולה שבאה בעקבות האירועים והקוראת לממשלה לצאת מעזה. בגוש קטיף האווירה קשה. התחושה היא שההישג הגדול של משאל מתפקדי הליכוד נשחק, ושיש לעשות משהו שיטלטל את החברה בישראל. במשרדי מטה המאבק שהוקם על ידי תושבי גוש קטיף, חודשים ספורים קודם לכן, מתכנסים אנשי המטה במשך מספר לילות כדי לטקס עצה. מה לעשות? אני זוכר איזו ישיבה לילית כזאת, שאנחנו מחפשים, מנסים, כל מיני רעיונות. ואני זוכר שעות, שעות, שעות של דיבורים, של מחשבות, עלו לאוויר עשרות רבות של רעיונות משוגעים ויפים ומטורפים. מצד אחד, יש חשיבה דתית כזאת, כן, אלוקים, מה שנקרא, מלמטה למעלה. מצד שני, אני מאוד רוצה להיות עם רגליים על הקרקע, לא לפספס, לא להביא איזה פנטזיה מבית המדרש ולהנחית אותה. אני רוצה שנהיה ריאליים, אני רוצה שנהיה עם רגליים על הקרקע. איזה מחזה ציבורי גדול, איזה אמירה חזקה, עממית, טבעית. אז ככה שאנחנו יושבים בחדר ומתלבטים בכל מיני הרעיונות, פתאום צץ לי, פתאום מהזיכרון כזה, הרעיון של, וואלה, שרשרת אנושית. ואני זורק להם שרשרת אנושית, אומרים לי, מה, מי, מה? אמרתי להם, כן, היה באיזשהו מקום, אני עוד לא זוכר, ראיתי את זה. כשזה עלה לדיון, מיד היה שקט בחדר. כלומר, זה ככה, זה כזה, כאילו שזה נזרק מאיזה חלל, זה כאילו ריאלי, מעשי, אבל איך שזה, כאילו... נפלנו מהכיסאות, זה היה נשמע משהו הזוי ולא הגיוני, אבל הרעיון הזה באורך פלא הצליח לקרום עור וגידים, וכל פעם התקדמנו עם עוד איזשהו רעיון ועוד רעיון. חזרתי למחשב, התחבלתי לחפש עוד פעם, ואז הנה, ראיתי, פתאום, הנה, זה באמת מה שהיה לי שם בזיכרון, והתחלתי קצת יותר להעמיק בזה, מה זה בדיוק היה, איפה זה היה, באיזה מקומות עוד היו את זה, באודו, בקייב, על איזה מבק זה היה, מה זה כן הצליח, מה זה לא הצליח. ואז הבאתי להם את הסיפור הזה, ואתם תראו, זה מודל שהוא עושה, הוא גם שונה, הוא גם אחר, הוא גם שפה אחרת מכל מה שרגילים, והוא גם מה שאנחנו מחפשים, להביא את התנועה העממית הרחבה. הדבר הזה נראה הזוי לגמרי. הייתה עוד ישיבה ועוד ישיבה, וכל פעם מעלו רעיונות אחרים, נעשה את זה עם חבלים, עם אנשים, עם מכוניות, בתנועה. אני הייתי מונחה מתוך הבנה שאת המאבק על גוש קטיף, צריך לשמוע מה עם ישראל אומר. זה לא רק תהליך פוליטי כזה או אחר. התפקיד שלנו לאפשר, לעודד אנשים מכל הציבור להגיד את מה שהם חושבים על גוש קטיף. אני זוכר שישבנו והתווכחנו והדיינו אם זה הגיוני או לא. בסוף אמרו לי, אתה הרב, לך יש את הסייעתא דשמיא, אתה תכריע. ואני אמרתי, הולכים על זה. מטה המאבק של תושבי גוש קטיף מחליט להוציא את תוכנית השרשרת הישראלית לפועל. בכנס מחנכים שמתקיים בגוש קטיף נפגשים הרב ראובן נתנאל, רבה של עצמונה ומרבני מטה המאבק, וזבולון קלפה, גם הוא מעצמונה,
ומי שהיה מראשי המארגנים הבולטים של משאל מתפקדי הליכוד. הרב נתנאל מבקש מזבולון לצאת החוצה ואומר לו. אומר לי, תשמע, יש רעיון ליצור איזושהי שרשרת אנושית מגוש קטיף לירושלים. אני חושב לרגע, אני אומר, זה 90-100 קילומטר, זה לא משהו של מה בכך. אני אומר לו, מה, מישהו עשה כזה דבר, בדקו, זה משהו בעל התכנות, זה... הוא אומר, לא, זה אתה תשבור את הראש אחר כך, אבל בגדול, זה הכיוון. אמרתי לו, אני רוצה לומר לרב עוד נקודה אחת. אני באופן אישי מחויב בפרנסה של אשתי וילדיי. בתקופת המשאל התגייסתי, ובאופן אישי ניזוקנו קשה מבחינה כלכלית. ועכשיו חזרתי לעסקים שהקמתי לפני חודשים ספורים. אני צריך פה את ההסכמה של אשתי. בלי זה אני לא עושה שום דבר. הוא בא אליי וסיפר לי, ושאל אותי מה אני אומרת. מה יכולתי לומר? זה היה ברור שאני אגיד לו, תלך. אני מכירה את הכוחות שלו. ראיתי גם את ההצלחה שלו במשאל המתפקדים. ומה שהיה מתבקש זה להמשיך הלאה. אז איריס אומרת לי, תשמע, אם חושבים שיש לך את הכוח לעזור, אתה חייב להתגייס. הוא מאוד שמח. ומיד הוא הלך עם הקרדיט שנתתי לו. וידעתי שהקרדיט שאני נותנת לו ברגע שהוא לוקח אותו, הוא לוקח אותו עד הסוף. זבולון קלפה, לאחר שקיבל עליו את התפקיד, נפגש עם רפי סרי, יושב ראש מטה המאבק, בכדי להתחיל ולארגן את השרשרת. ההבנה הראשונה שלהם היא כי יש לרתום את מועצת ישע לפרויקט. משוכה ראשונה הייתה מועצת ישע, ושם נתקלנו בחומה מדהימה. אני זוכר שבאותו יום חמישי, אחרי שנתתי את הסכמתי בבוקר, ישבתי עם רפי ואמרתי לו, תגיד לי, מי האנשים? אומר לי, רפי, יש שניים שצריך לשכנע אותם, אם אנחנו משכנעים אותם, כל מועצת ישע איתנו. מי אלו? זמביש ובנצי. אמרתי לו, טוב, בוא תאם איתו, אנחנו נוסעים אליהם. אנחנו נוסעים לבנצי, בנצי היה בדיוק באיזה אירוע ביישוב שלו. אנחנו מספרים לו את הרעיון, בנצי, אורות, ברקים, רעמים, מתלהב לגמרי. הוא אומר, חבר'ה, תקשיבו, זה אחלה רעיון. מוצאי שבת יש כינוס של מועצת ישע, אתם אורחים שלי, תבואו לשם, תציגו את הפעולה. משם נסענו לזמביש. זמביש דיבר על אי ריאליה, דיבר על סכנה של התבזות, וכמה זה גם יעיל ומה זה כבר יעשה ולאן זה יוביל אותנו. הוא אומר, תשמע, זה לא מעשי, זה לא ריאלי, זה יומרני מדי, יכול להיות פה כישלון אחד גדול, עסק פה יקרוס, ואנה אנחנו באים. ובתקופה כזאת אנחנו לא יכולים, לא כלפי אנשים בגוש, לא כלפי התומכים בארץ, לא כלפי הממשלה, לא כלפי אף אחד, חלילה להציג משהו כזה. חייבים להיות, ללכת על דברים שאנחנו יודעים שאנחנו מסוגלים ליצור אותם. רפי וזבולון לא מבטרים, ומתייצבים במוצאי אותה שבת, בכנס של ראשי המועצות ופעילים מרכזיים בישע, בבניין מועצת ישע שבירושלים. ביקשתי רשות דיבור ובאתי והצגתי את התמונה של השרשרת הישראלית. זה היה 130 קילומטר, והם רצו כל מטר שיהיה בן אדם. 130 אלף איש, אמרנו להם שזה דבר בלתי אפשרי. שללו את זה מכל וכל, ממש, הייתי אומר, לגמרי, כאילו לא אישור מקום לספק. יהיו קרחות גדולות בדרך, ואז יצלמו את זה, ואז יציגו את זה ככישלון. אז כפי שהסברתי, לפי אחד העקרונות שהם ברזל לעבודה הציבורית, אם ניכשל, עדיף לא לעשות. רפי אומר לי, מה עושים? כאילו, אנחנו יושבים אחד עד השני. אמרתי לו, תקשיב, אנחנו ממשיכים. אני לא רואה אף אחד ממטר בעניין הזה, אני חושב שהרעיון הוא אמיתי ונכון. ואז זבולון עלה, מדבר על התוכנית הביצועית, וחזרו על הטענה הזו. זבולון אמר, יש לנו כבר 30 אלף איש. ואני ככה, כאילו, הרמתי גבה על מה הוא מדבר, עוד לא עשינו כלום בשטח, עוד לא עשינו שום דבר. כשאנחנו חוזרים חזרה מירושלים לכיוון הגוש, 2:30, 3 לפנות בוקר, אני זוכר את זה בירידות ככה הראשונות של ירושלים, אומר לי, רפי, תראה, וואו, כל החבר'ה שם הם כנגד חזק, מה עושים? אמרתי לו, רפי, אני מאמין ברעיון הזה, אני חושב שהוא רעיון אמיתי ונכון. קשיים בדרך, קשיים בדרך. אנחנו ממשיכים בכל הכוח, ביחד, ובעזרת השם גם נצליח. רפי וזבולון מחליטים להמשיך. אך לא כך ראשי מועצת ישע. הם מזמינים את רפי, זבולון, הרב יגאל קמינצקי, רבה של גוש קטיף, ועוד אנשי מטה לכינוס פעילים נוסף במלון שערי ירושלים שבבירה. ראשי מועצת ישע מקווים שעד אז תנוח דעתם של אנשי גוש קטיף
ושהם יאמצו רעיונות אחרים. כשאנחנו מגיעים שם לאולם, אז צביקי אומר, מה החלטתם? אמרתי לו, אנחנו נשארים באותו רעיון. הוא אומר, תראו, אתם עושים טעות, זה לא יצליח, תהיה פה בעיה. אמרתי, בסדר, אנחנו מבחינתנו, זה הרעיון, חשבנו עליו ארוכות, באותו יום ראשון השקענו בזה עוד הרבה מחשבה, ללבן את הדברים בינינו פנימה. כל בית המדרש שלי, כל מה שלמדתי, אמר שאם אנחנו רוצים להתקדם קדימה, צריך לראות שיש התעוררות מלמטה למעלה. הביטוי הבית מדרשי הוא התעוררות הדלת עתה. אנחנו צריכים לגרום לכך שעם ישראל יגיד שהוא רוצה את זה. הדובר הראשון היה רב יגאל, כדי שיציף את הרעיון לא בצד המעשי, אלא באמת ייתן את הצד הערכי, רוחני, לכל הדבר הזה. דבר ראשון, לחבר את עם ישראל. דבר שני, להתחבר לעם ישראל. דבר שלישי, לחבר את גוש קטיף לירושלים. ציבור המתנחלים צריך להתחיל לדבר בשפה שכל עם ישראל מבין אותה. להפסיק לדבר מתנחלית, להפסיק לדבר יהודית ולדבר ישראלית. לכן השרשרת, לכן הייתה שרשרת ישראלית. לכן גם אחרי זה היה ברור שמה ששרים זה לא אני מאמין, אלא התקווה. היה כאן מסר אמוני. זאת אומרת, לחבר את הפריפריה אל המרכז. לחבר את הנקודה כביכול הכי נמוכה, שהיא הכי פחות בקונסנזוס, אלא הנקודה שהיא השיא, לא יודע בקונסנזוס, אבל זה שיא הקדושה. ואז אני עולה לדבר. כשאני עולה לדבר, 6 או 8 מראשי המועצות קמים ועוזבים את האולם. נשארים 2 או 3 בודדים שם מהראשי המועצות והפעילים. ואז קמים שם חלק מהצוות של ישע ותוקפים חזיתית, כמו שהם יודעים לתקוף, ברמה של כל הפעילים. אתם הולכים נגד הפוך מכל הכללים. תמיד בהפגנה מכנסים למקום מסודר, סגור, כדי שיראה הרבה אנשים. פה אתם הולכים בדיוק הפוך. יראו את כל... הרי לא תמנו את הכל. ישר המצלמות התקשורת תפסו את החורים שעשיתם. זה יהיה כישלון היום ונורא. זה נגד כל הכללים של מחאה פוליטית. ואז אני אומר להם, תקשיבו חבר'ה, אנחנו איתכם ובלעדיכם. אנחנו ממשיכים קדימה. תרצו, תצטרפו. לא תרצו, לא תצטרפו. ואז שואלים אותי, אבל יש לך אנשים? אני אומר להם, כן, כבר 20,000 ראשונים רשומים, ומי שרוצה יכול להצטרף. אני זוכר את זה בשלב המצב, אמר להם, תשמעו, כל השאלות שלכם צודקות. אבל אנחנו עם הגב על הקיר. אנחנו הולכים להתאבד על זה. אין לנו ברירה, אנחנו עם הגב על הקיר. או זה או כלום. הם התעקשו שזה יסתדר בסוף ונצליח וזה דבר טוב וזה דבר מיוחד, זה לא עוד הפגנה. לפחות יותר בזה הסתיים הכנס, ואז אנחנו נוסעים חזרה ואותו פעם באותו אוטו רפי ואני. אז רפי שואל אותי, תגיד לי, 20,000? מאיפה המספר הזה? איפה נרשמו? מי האנשים האלו? אז אמרתי לו בבדיחות, תראה, 20,000, השניים הראשונים זה אשתי ואני, והשאר אנחנו נשיג לאט לאט. לאחר שאנשי גוש קטיף מבינים כי מועצת ישע לא מצטרפת בשלב זה למאבק, הם יוצאים לגייס את התמיכה מהבית. באותו יום בערב היה לנו כנס תושבים. זה היה כנס גדול מאוד. התחלנו להסביר להם, התחלנו להסביר מה זה דורש מכל אחד מהם. אמרנו להם, תשמעו, אנחנו נלך לזה רק אם אתם תגידו כן. אם אתם תגידו שאתם נכנסים לסיפור הזה. והחלטנו שאנחנו מציגים את זה. מציגים את זה גם אם יש התנגדות מהשותפים שלנו, אנחנו באים ואנחנו מדברים על המפעל הזה. ברגע שאמרו כן, כאילו הרגשתי, וואו, זהו. כאילו איתן, יאללה, אפשר להתחיל להרים את זה קדימה. זה יתחיל. יש סיכוי. עם קבלת הרוח הגבית מאנשי גוש קטיף, יוצא ארגון השרשרת לדרך, כשהתאריך שנקבע מותיר אצל המארגנים כ-3 שבועות להרים פרויקט מורכב שכזה. ארגון של פעולה כזו, כמו השרשרת האנושית, היא פעולה שמצריכה הרבה מאוד ארגון, הרבה מאוד תיאום, מול הרבה מאוד אנשים ברבדים שונים. זבולון קרא לי, הציג לי את הסיפור הזה של השרשרת, שרוצים להרים את התוכנית הזאת. על פניו נראה הגיוני, השאלה איך עושים אותו, איך מביאים את האנשים, איך מחלקים, איך מבצעים את זה לנקודת זמן מסוימת, ואיך מקבלים את כל האישורים. הוא שאל אותי אם אני אוכל לארגן את זה, אמרתי לו, בכוחות משותפים נצליח להרים את זה. אין מקום שאתה יכול לבוא אליו ולהגיד, תשמע, בוא עכשיו תסביר לי איך מארגנים אירוע כזה. אתה צריך לסלול פה איזשהו דרך בעצם פעם ראשונה, שאף אחד לא עסק הדבר הזה לפני כן. ואז התחלנו לחשוב איך עושים את זה, ובנינו תוכנית שיגיעו מסות של אנשים ממקומות מסוימים לנקודות. אני באופן אישי מוניתי כפקד קטע בין אשקלון לטרון, שזה קטע מרכזי, קטע לא קצר בכלל. התפקיד שלי כאחראי על קטע כזה הוא לדאוג. כשיקרה הדבר הזה שאנחנו לא יודעים איך הוא יקרה,
לפזר לאורך הקטע הזה אלפי אנשים שיחזיקו ידיים בשעה מאוד ספציפית. בגדול זה היה הדבר שצריך היה לחבר את האנשים לקטעים ולמצוא שבכל מקום אפשר לעמוד. צריך לקבל אוטובוסים לאותו אזור, לדאוג לחניונים עבור האוטובוסים האלה, לדאוג להוריד אנשים לפי קצב, לדאוג אחר כך לאיסוף שלהם בחזרה. כל הדבר הזה צריך להיות תיאום עם המשטרה, תיאום בצמתים, איך סוגרים כבישים, איך פותחים. כל התהליך הזה הוא תהליך מאוד מאוד ארוך, עבדנו עליו בזמן מאוד מאוד קצר. ואז אחרי שקצת התגבש חומר, נדמה לי שזה כבר היה באותו שבוע, התחלתי את הפגישות הראשונות עם המשטרה, שאני רוצה לומר בכנות, זה היה עזוי לגמרי, זאת אומרת, ישבתי מול אנשים, הם הסתכלו עליי כעל איזה מטורף, משוגע לגמרי, כאילו, מאיפה באת לנו בכלל? אין סיכוי שנאשר כזה דבר. הם ראו שאנחנו מאוד מאוד נחושים, למרות שלא ידענו לתת תשובות לכל דבר, אבל הם ראו שאנחנו נחושים להקים את הפרויקט הזה של השרשרת. היה ברור להם שהצירים יתמלאו אנשים אם וכאשר זה יקרה, וניסינו ליצור איזשהו תאום. נסענו עם משטרת התנועה את כל הציר, וסוכם מה הם דורשים איתנו, שלא יחנו על הצירים, ושיחנו בצד, ואנשים יהיו רק פרקי זמן קטנים. ולא יטיילו. אנחנו התחייבנו למשטרה שנעשה את הכל כדי שנעמוד בהיגיון של הדבר הזה, והמשטרה אמרה, אנחנו מבינים שלכם יש צורך במחאה הזו, והמשטרה תעשה באמת המאמץ לעזור לנו. לאחר גיוס אנשי הצוות המרכזי, מתוך אנשי הגוש, וקבלת האישור ושיתוף הפעולה של המשטרה, מוקם מטה השרשרת בגוש קטיף, ומתחיל גיוס מסיבי של יתר הפעילים מתוך אנשי גוש קטיף ומחוץ לגוש, שתפקידם יהיה לגייס את ההמונים לשרשרת, ולדאוג לכל הצדדים הלוגיסטיים. אחת החוויות המיוחדות הייתה לפגוש כל פעם אנשים שאתה מבקש מהם להצטרף לפרויקט המטורף הזה. והם לא אנשי הפגנות מקצועיים. כל אחד שלפת אותו, אחד לימד מורה בבית ספר, אחד עובד באיזה מפעל, כל אחד הזה שלו. והם אומרים, וואלה, אנחנו בתוך זה. ומהרגע הזה הם מגויסים ברמה מטורפת של להביא מלא מלא אנשים. ואין להם ניסיון קודם, ואין להם שום... רק הבנה שבאמת צריך להתגייס. פנו אליי דורון בן שלומי וזבולון קלפה. אני הייתי מתנדב, כמו רבים בעם ישראל באותה תקופה. באו, שלפו אותנו, אנחנו היינו פעילים, הרימו לנו טלפון, אמרו לנו תבואו, עזבנו את הכל ובאנו. המחשבה הראשונית שלי, זה לא התחום שלי. כאילו, איך, איזה חניונים, מה, מי יודע, כמויות. אבל זה משהו ש... אומרים לך, זהו, אתה נקרא לדגל, באתי. אנחנו מקבלים אחריות להתחיל לטפל בעניין, להביא את האנשים, לעורר אותם, לראות איך מחלקים את המקטעים, לבדוק שזה עובד. אנחנו בתור בני נוער היינו יותר אחראים להביא את האנשים, לידע אותם, מתי להגיע לאוטובוס, באיזה שעה. המשימה שלי הייתה לקחת את הקטע מארז עד ירושלים, ובעצם לסמן לאורך הציר חניונים שיאפשרו לאנשים להגיע ברכבים פרטיים או באוטובוסים. הרעיון הזה הדליק את האנשים, ואנשים התלהבו. זה היה בעצם ללכת לכל מקום, למצוא שם ראש מטה, חלק מהם מנוסים, חלק בכלל לא מנוסים, להתחיל לשכנע אותם, והם צריכים להתחיל להביא אנשים ולהתחיל לארגן אוטובוסים, להעביר כל מה שצריך. ואנשים נרתמו, ואתה רואה עוד מקום ועוד מקום ועוד מקום, אנחנו מוצאים את האנשים שמוכנים, זה הדליק אותם, יאללה. אנחנו איתכם, יאללה, אני עושה, יאללה, אני אביא את האנשים, יאללה, יהיה בסדר. וזה פתאום כאילו, מה שרצינו, את האווירה הזאת, שנאבקים, שלא מתייאשים, זה היה כאילו וואו. היינו צריכים לחלק את המקטעים, את הקילומטראז' למספר האנשים שצריכים להיות בכל מקטע, כדי שיוכלו להיות שם מספר האנשים הרלוונטיים לעניין. היינו צריכים לדעת גם איזה אזורים הם יותר מסוכנים ופחות מסוכנים, כדי לעצור את האוטובוס. האוטובוס בעצם צריך לעצור על הכביש. אז כמה, איפה הם צריכים לעצור כדי או ללכת ברגל, או לרדת ולהתפרס? המורכבות הייתה לחשוב על הכל, לצפות את הכל, ולראות איך מביאים את המסה של האנשים, איך קולטים אותה, איך מכוונים אותה. איך מארגנים את האנשים שיקבלו אותם. אחרי השלב הזה של פריסת האנשים בכל האחראים, בכל מקום בעצם, אנחנו וידינו שהם באמת האנשים מגיעים אליהם, הם מתפרסים במקום, פורסים את האנשים, ואומרים אנחנו מוקי. מה שאנחנו, אנחנו ממוקמים. אני זוכר שלושה שבועות של עבודה אינטנסיבי מאוד. הייתי יוצא מהבית במוצאי שבת, חוזר הביתה בערב שבת, כל השבוע הייתי ישן בחוץ. אני לפחות ממה שאני יודעת, הוא היה ישן לפעמים באוטו איזה שעתיים או שעה, ולפעמים בכלל לא. באחת הפעמים שהיו יומיים של דיונים רצופים בירושלים, גמרתי את היום הראשון של הדיונים בשעת לילה מאוחרת,
אז התקשרתי לנחי אייל ואמרתי לו, תשמע, אפשר להשתמש במשרדים שלך, לישון שם בלילה? היה לי משרדים בחוב הצבי, הוא אמר לי, אין בעיה, נתן לי את המפתחות, אבל באיזשהו שלב בלילה הרגשתי לא נעים, הרגשתי, לא התרחצתי כבר כמה, הרגשתי זיפט. הלכתי, שכרתי חדר במלון ממול בשביל להתקלח וחזרתי חזרה לשם. היינו ממש במילואים, תקופה מאוד מאוד אינטנסיבית של ריצות ודאגות וגיוסים של כספים ושל אנשים ושל תמיכות ושל אין שינה, זה מגורים בתוך האוטו. בשבוע האחרון זה היה מבוקר עד ליל עד בוקר הבא, עבודה סביב השעון, כי באמת אחרי סימון החניונים ואחרי המחשבות של מי וכמה, היה צריך לגייס את מפקדי החניונים ואת העוזרים שלהם ולהכין פקלים. היו הרבה לילות לבנים באותה תקופה בעבודה של המטה. אני לא זוכר את השעות, אבל זה לא נגמר ב-12 בלילה. אני זוכר את קובי ישן לילות על השולחן בחדר שלו, פשוט שוכב על השולחן כי אין זמן לחזור אפילו הביתה. כולנו נמצאים בתוך סערת קרב כזאת, באמת בטירוף מערכות טוטלי. התחלנו באותו שבוע, ביום שלישי עמדנו על משהו כמו 30-40 אוטובוסים מטה בנימין. וביום חמישי הוא אומר, תקשיב, אני מגיע ל-110, אני עצרתי, אני לא מסוגל יותר. ביום שישי כבר הגענו ל-160 אוטובוסים רק ממטה בנימין. ואז אמרתי לעצמי, תשמע, זה כנראה הולך להיות אירוע באמת בסדרו גודל שבאמת אף אחד לא רק הדבר הזה, זה אירוע שהוא חד פעמי. ואז כ10 ימים קודם האירוע, אמרתי לכמה מחבריי, תראו, הם כבר עושים את זה. אנחנו חושבים שאפשר להצליח בצורה מקרטעת, בכל אופן אולי כבר לא יהיה כישלון, בואו נעזור להם, אין לנו כבר מה להפסיד. ניסינו להכין את הכל, וחשבנו על כל תרחיש אפשרי שלא יהיה, אבל הסוד הגדול היה באמת כמה אנשים יעלו על אוטובוסים ויגילו בסופו של דבר לאותו קטע ובאותו פרק זמן, כדי שבאמת אנחנו נצליח לחבר ידיים בין הקצה לקצה. לאחר כ3 שבועות של עבודה מאומצת של אנשי גוש קטיף, ובעזרתם של מאות פעילים הפרוסים ברחבי הארץ ושל אנשי מועצת ישע שהצטרפו לעשייה ולקחו חלק משמעותי בארגון כל מערך ההסעים, הגיע היום בו בשעה 7 בערב אמורה הייתה השרשרת הישראלית להיפרס ולחבר בין גוש קטיף לירושלים. ביום השרשרת, אחרי לילה ארוך ומפרך של סגירות ותיאומים אחרונים, אני זוכר אותי בבוקר יושב במטות שלנו לראות שהכל דופק כמו שצריך, הולך למטה של זבולון שבעצם היה אחראי על הביצוע של היום עצמו, לראות שכל האמצעים ככה מסונכרנים וכולי, אנשים במקומות שלהם וכולי. הדבר המרכזי שעובר לי בראש ביום שהשרשרת מגיע, שיכולות להיות תקלות, שיכולות להיות בעיות, שהעסק הזה יכול להידפק מכל מיני סיבות. מה גם עמדנו בכל מיני לחצים, אני לא ידעתי מה יקרה עם התנועה, המשטרה איך היא תעבוד, מה יקרה אם חלילה יקרה איזה תקלה, אם מישהו ייפגע, אם מישהו ייפצע, אנחנו נמצאים על הכביש. זה כביש מספר אחת, זה ציר, זה עורק מרכזי של תנועה. התחייבנו לא להפריע לצירים בשלב הזה, ואנחנו עושים כל מעמד שבאמת כל האנשים שיהיו על הצירים ילכו בשלום, וגם יצליחו לחזור הביתה בשלום. 6 בערב, אנחנו עומדים מתפללים מנחה יחד עם כולם, הסדרנים הגיעו, מסמן לי אחד השוטרים, המפקדי החפ"ק, שאני אגיע אליו, ואני מגיע למיד אחרי התפילה, והוא אומר לי, תקשיב, אנחנו 6, 6:10, משהו כזה, אנחנו לא רואים כלום, אנחנו לא רואים שום תנועה, אנחנו לא יודעים מה קורה. אתם מדברים על 7 בערב ואיזשהו שרשר, אתה יודע שאנחנו לא רואים כלום. אני זוכר ככה היטב את החשש מתי הוא מופיע פעם ראשונה. בעצם כשאנחנו רצים על הציר ביום השרשרת, כשכבר אנשים נמצאים על הציר, עוד לא תופסים ידיים, עוד נמצאים במרחקים וזורמים, ואנחנו עוברים על הציר שוב ושוב ושוב, ואנחנו מגלים שיש קטעים שלא מגיעים אנשים, ולא מצליחים להתמלא. תראה, כל זמן היה חשש הזה, שמועצת ישר אולי צדקה. זה כל הזמן היה. אני באמת הייתי במקום של דאגה. דאגה של חרדה, שזה חייב להתרומם ולהתרומם חזק. והיה את החשש שמישהו ינסה לחסום את הכביש. אילו, אנחנו פורצים אנשים להגיע ל-90 קילומטר. מספיק שהשרה בני נוער עם ארץ יחליטו שהם עושים משהו. כל התקשורת על זה, הלך לנו הכל. ועוברת עוד איזה 15 דקות, ופתאום, בבת אחת, כאילו, כל מערכות הקשר מתחילות לצרצר, והמולה שלמה בחפק, ואני נכנס לחפק, ואני רואה שממש פורצת מין מלחמה זוטה כזו. מתקשר אליי יוסי נוימן, הוא עומד בעל המחלף של כביש 6, הוא אומר לי, ואני עכשיו מספר לך וסומרות לי הסערות, הוא אומר לי, זבולון, רק לראות את התמונה פה בכביש 6, מה הולך,
אתה לא תאמין. אמרתי לו, מה קורה? נחילים שנחילים של אוטובוסים עם אנשים זורמים לכיוון הציר התנועה בין גוש קטיף לבין ירושלים, ואנחנו מבינים שמשהו גדול הולך לקרות. קציני משטרה מתקשרים, נרגשים ברמות. אחד מהם אומר לי, איך אתם קוראים לזה, שרשרת? אני אומר לו, כן. אומר לי, זה לא שרשרת, זה גורמט. אנשים נשכבו על הרצפה בשביל לתפוס יותר מקום, ונתנו מקלות אחד לשני בשביל זה, והורידו סוואטשרים, ונתנו ידיים כדי להוסיף. ואתה פתאום רואה תמונה מדהימה של אלפי אנשים עומדים ומחזיקים ידיים אחד לשני לאורך כל הציר, ואני נוסע ועוד קילומטר ועוד קילומטר ועוד קילומטר, והדבר הזה נסגר. וממש לפני השעה 7, כמה דקות ל-7, אנחנו שומעים מערכת הקשר שעוד קטע ועוד קטע ועוד קטע נסגר, וגם אני מדווח שקטע שלי נסגר. היה כבר 7:45, ואני פתאום רואה אנשים מגיעים. ואני בשנייה ושנייה לא מבין מה הם עומדים שם על הכביש, ואז יורד לי הסימון שזה זה. כל אחד תפס את היד של השני, כולם התנקזו ב3-4 נקודות, בכניסה לעיר, באזור יפו, באזור העיר העתיקה, ואז לבד האנשים התחברו אחד לשני, תפסו את הידיים והלכו על החיבור שבין השרשרת בין כולם. זה מתחיל. הנה אנשים, מה ששלוש שבועות אתה עובד וקורה וכולנו עובדים מאוד קשה, אנשים באמת מגיעים. מתקרבים לזמן שבו נותנים ידיים, ואנחנו כמי שמורשה לנסוע על הכביש, הם מתחילים לעשות את הדרך, ואנחנו נוסעים, וזה דבר שלא ישכח. אני הגעתי עם המשפחה שלי הפרטית, ככה במהלך הנסיעה עברנו ליד השרשרת שכבר התחילה להיווצר לאט לאט, מאוד מאוד התרגשנו, מאוד מאוד עוצמתי זה היה, ככה נסענו לאורך האנשים, נפנפנו לשלום ככה, עד שהגענו למקום באמת שלנו בשרשרת, הכננו ככה את האוטו והצטרפנו בנתינת הידיים לשרשרת, עמדנו ככה דקות ארוכות, מאוד מאוד מרגש וככה השלמה של המשימה. אנחנו עמדנו באזור יד מרדכי. זו הייתה התרגשות מאוד מאוד גדולה, לראות את עם ישראל יוצא ומשתף פעולה עם משהו שבאמת משדר עוצמה של עם ישראל. אתה רואה אנשים, ילדים, גברים, גדולים, קטנים, כל הצבעים שיכול להיות, עם דתיים, לא דתיים, כל הסוגים של עם ישראל, עומדים בצד, נותנים ידיים אחד לשני, יש מקומות שמנסים, איך אומרים, לסגור את הפער, ויש מקומות שכבר צפופים אחד ליד השני. דגלים כתומים, סרטים כתומים, דגלים עם דגלי ישראל. היה משהו כזה מרומם כזה. יש לי בראש אותי במירס, או אני לא זוכר מה היה לנו, איזשהו מכשיר, שאני אומר, הר הבית בידינו. זהו, זה, עשינו את זה. זה קורה, ואתה עובר, ואתה עובר. והמחשבה היא, אחרי דבר כזה, מה יכול לקרות כבר? זהו, זה כבר, זהו, זה קרה, עם ישראל נמצא איתנו. בכניסה לירושלים מחכים לי החבר'ה של מועצת ישע, יחד עם מרדכי בניטה עם אופנוע, ואני עולה עם מרדכי עם האופנוע, נוסע לכל אורך השרשרת בירושלים, עד לשער יפו. אני מסתובב איתם ברחובות ירושלים, ואני מראה להם שירושלים וגוש קטיף מחוברות, קשר אמיץ. זה פשוט לא היה שרשרת, זה היה טורים, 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 טורים של אנשים על כל המדרכות בירושלים, בשירה אדירה, דתיים, חילוניים, חרדים, מאוד מגוון. זה פשוט היה מדהים לראות את הדבר הזה. נכנסנו לעיר העתיקה, ואז לראות את השרשרת מגיעה עד לכותל. ככה שכל השעון מתקתק, מתקדם, פתאום יש אנשים אומרים, תנו ידיים, תנו ידיים, תנו ידיים. ככה פתאום, בבת אחת, אנשים נעמדים, נותנים ידיים. ויש רגע שכזה של שקט, ואז שומעים את התקווה יורדת ממעלות של רבי יהודה הלוי. שם, אני ממש שומע אותה, אני ממש מרגיש אותה מהמשפחה שלי שעומדת בתחילת השרשרת. יורדת עם כל העוצמה שלה, מגיעה לתוך רחבת הכותל, ואז פורצת כזה, התקווה בתוך הכותל. אני הרגשתי שעשינו שם איזו נגיעה כזאת של היהדות והישראליות. נגע משהו, משהו התחבר. זה הרגע כזה שאתה מרגיש שאתה בתוך משהו ענק, הרבה יותר גדול מכל המאמצים שלך, לא תלוי בך בכלל. שאתה באמת ברגע מכונן שעושה משהו הרבה יותר גדול ממה שאתה מסוגל להבין אותו. זהו, זה היה הרגע. אחרי זה ניגשנו, רפי גם היה שם, ניגשנו, התחבקנו. ניגשנו שוואו, זכינו למשהו גדול.